עליי למצוא דרך לחצות את הבור. מעניין איך אוכל להגיע אל הצד השני. רגע, חכה, אולי יש לי משהו שיוכל לעזור. אני חושב שהטרמפולינה הזאת תוכל לעזור לי. הנה זה בא. סליחה? כן? אתה עובד כאן? אני מסכים. היי, אני פטפט. אני הוא איוון, המסעית החצי חזקה. למרות שכרגע אני בכלל לא חזק. מדוע לא? מה הבעיה? אני לא מוצא את המתכון לשיקוי הכוח הסודי של פקטורו. פקטורו המסעית החזקה? פקטורו, המסעית החזקה המקורית. כאשר הוא פרש, הוא נתן לי את המתכון הסודי שלו, ועכשיו הוא נעלם. ללא משקיע כוח, אני סתם חלשלוש שיכול להרים רק 50 קילו. עכשיו הבנתי למה משמש משקיע כוח. כבר מצאתי את המתכון והכנתי משקיע אחד. משקיע כוח הסודי של פקטורו? האם הוא נמצא בידיך? בוודאי. אתה רוצה אותו? זו הצעה שאינני יכול לסרב לה. אני באמת לא רוצה להציק לך, אבל משקי הכוח נמצא בידיך, נכון? בהחלט. או יופי, חשבתי שרק דמיינתי. אני מחכה כבר לשתות אותו. הכנתי את משקי הכוח הסודי של פקטורו. אתה רוצה אותו? האם הכנת שיקוי כוח עבורי לאיוון החצי חזק? הייתי צריך אחד מאלה. תודה. בוא לאבא. עכשיו אני מרגיש חזק. וואו, המשקה הזה הוא באמת חזק. בסדר, תראה את זה. זה נהדר. קל מאוד להרים טון עם שיקוי הכוח הסודי של פקטורו, במיוחד למסעית חזקה כמוני. הייתי יכול לעשות את זה כל היום וכל הלילה. יופי, השגתי אותם. התוכניות למופע תותח של קייטי כדור תותח. היא תשמח לראות אותן. פעולת טורבו. כמה זמן מחזיק משקי הכוח שלך, איוון? כל היום וכל הלילה. אני אהיה מוכן לליל הבחורה במופע הקרקס הגדול. השרירים שלי כל כך שמחים על כך שהכנת את משקי הכוח המושלם פט-פט. המשקה הזה הוא בדיוק מה שהייתי צריך כדי להפוך אותי לחצי חזק. זה בוודאי הירקות האלו. אני חושב שהמשטח הזה מגיע עד לחבל הגבוה. מעניין מה יש שם למעלה. קדימה. היי, אני פטפט. את זקוקה לעזרה? שמי הוא יונס, ובהחלט אני צריכה. אני ממש מתקשה לשמור על שיווי משקל בהליכה על החבל. זה מעולם לא קרה לי לפני כן. אני מבולבלת, זה מה שאני יודעת. יכול להיות שיש לי משהו שיוכל לעזור לך לשמור על שיווי משקל, יונס. ובכן, זהו יום המזל שלי, נכון? אני כבר רוצה לראות במצד ה... אני כבר רוצה לראות מה מצאת עבורי, פטפט. אני חושב שזה ימצא חן בעינייך, יוניס. היי, יוניס, למה משמשת הידית הזו? היא מהדקת את החבל הרפוי. אני מנסה לתקן אותו כל הבוקר, אבל כפי שאומרים, צריך שניים להידוק.
אני חושבת שהידית קצת חלודה. אולי יוכל לעזור לך למתוח אותו. קדימה. בסדר, אני מוכן. אני חושבת שהצלחנו. מצוין. עכשיו אם אתה רוצה, אתה יכול לנהוג לאורך החבל. בשביל זה החבל הנוסף. הוא מיועד לבעלי ארבעה גלגלים. אני זקוקה לאחד בלבד. וואו, תודה. הנה, האם את חושבת שהמטריה הגדולה הזאת תוכל לעזור לך? ובכן, כנראה שזה יכול לעזור. בוא נראה. הנה, תחזיק את המטריה הקטנה הזו. זו הייתה הבעיה. עכשיו אני רואה שהמטריה השנייה הייתה קטנה מאוד. זוהי המטריה שבה השתמשתי במופע שלי. עכשיו אני רואה. תודה רבה. אין בעד מה. מה עליי לעשות עם המטריה השנייה? שמור עליה. אני ממש לא צריכה אותה, זה בטוח. תודה. ובכן, כפי שאני אומרת תמיד, אם אינך מצליח בהתחלה, נעשה מטריה אחרת. את בהחלט טובה בזה, יוניס. תודה רבה, פט פט. חד אופן כמוני נולדה לשמור על שיווי משקל. יוניס, אכפת לך אם אשא על החבל? תעלה כאשר תהיה מוכן. וואו, אני נמצא גבוה מאוד. וואו, האם יש בידיך חדשות טובות? בהחלט. מצאתי את פיליפה ומשהו שיוכל לשמש לו כאוהל חדש. או, תן לי לראות את האוהל. בסדר, מיד מגיע. הנה לסטר, האם זה יתאים לאוהל הפשפשים? בהחלט. שים את זה במקום ונתחיל בעניינים. וואו, זו ממש יצירת אומנות. וילי ביואב את זה. אני אוהב את זה. זה אפילו טוב יותר מאשר אוהל שמשיית הנייר שלי. זה מגניפיק. אתה פשוט מכונית נפלאה, פט פט. עכשיו אוכל להופיע. אם תסלח לי, עליי להתכונן. בוודאי, נתראה אחר כך. פיליפה, הובה! אני מוכן לאיפור שלי, מדמואזל. זה נהדר! עליי לעזור למר סוויני עם הונקו הליצן, מופע הריות של רג'ינלד, והמופע של קייטי כדור התותח. ואז הקרקס יהיה מוכן לערב הפתיחה. אני לא יכול להשתמש בזה שם. בבקשה סבסטיאן, מקל העתותים אחד. פשוט נפלא.
זה נראה כמו מקל הלהטוטים של סבסטיאן כלב הים. וואו, נהדר. הנה, תפוס. וואו, תודה. אין בעד מה. וואו, עשית לי טובה גדולה. עכשיו אני יכול לבצע את הלהטוטים שלי. זה נראה כל כך פשוט עכשיו. זה היה קל, אם היית עושה את זה כמוני בכל יום בחייך. אתה רוצה לנסות? או, לא, אבל נחמד לצפות בך. העונג כולו שלי. הו-הו! וואו! האם פעם עשית ג'אגלינג עם משהו אחר פרט למקלות להטוטים? פעם הייתי מבצע להטוטים עם דגים, אבל מכיוון שאכלתי את כולם, עברתי למקלות. הם לא כל כך טעימים. וואו! תודה, והוא מקל על העטוטים. הוא פשוט נפלא. מצוין! באז יוכל לחתוך עכשיו את הטלאי עבור הבריכה של פרנסין. מעולה! אני די בטוח שהחור בבריכה הוא בצורת מרובע. זה מצוין! כמה נפלא! זהו האחד, היחיד והמיוחד, המכונית המופלאה! האם עזרת למופעים נוספים? בהחלט! כל מה שעליי לעשות עכשיו הוא לעזור לליצן, למופע התותח ולאריה. ואז המופע שלך יהיה מוכן! נפלא! נפלא! אז תגיד לי פטפט, האם סידרת את עניין הכרטיס עם בי-ג'יי? בטח. הוא אמר שאוכל לבוא לקרקס, אבל קודם כל אני עוזר לו. העניינים קצת מסובכים. ובכן, אני אומר לך, זו לא הפעם הראשונה. אני שמח שאתה בסביבה. הגעת כל כך רחוק, פטפט. אני שמח שהצלחת להיכנס אל הקרקס. גם אני. יש לי המון נסורת לפרוק. אנחנו מסתמסים בה המון בקרקס. אתה צריך עזרה כדי לפרוק את הנסורת? תודה, אבל לא תודה. לא שאני לא אוהב להיות רכבת קרקס, אבל לפעמים הייתי רוצה גם ללכת על החבלים הדקים האלה, כמו לוליינים, לראות את העולם מגבוה. זה יהיה כיף. אני לא יכול להשתמש בזה שם. בבקשה, הונקו. זה כדור אדום קטן. האם זה יתאים? אין בעד מה, הונקו. שמחתי לעזור. להתראות באוהל הגדול. וואו! עליי לעזור למר סוויני עם מופע הריות של רג'ינלד והמופע של קייטי כדור התותח, ואז הקרקס יהיה מוכן לערב הפתיחה.